צריך להכניס קדושה בדברים המותרים. כן? גם כשאתה אוכל, תכניס קדושה באוכל. תברך על התה, עכשיו הוא קדוש. תברך על העוגה, תתור לידי לפני האוכל, זה קדוש. אתה הופך את החומר לצורה, את החולין לקודש, נבין? זה העבודה. שיהיה בהם תכלית של תורה ומצוות, יראת שמיים ודותות. אתה יודע, כשהבן שלך רואה שאתה לוקח עוגה, אתה מברך על העוגה הזאת, הבן הזה חושב שנייה, מה אבא עושה כרגע? הוא מדבר עם העוגה. יש מדברים עם הפלאפון, יש מדברים עם פייסבוק, יש מדברים עם העוגה. כולם מדברים. בפלאפון הוא שומע תגובה. אבל מה אבא ירוויח עכשיו שהוא מדבר עם העוגה? היא לא תענה לו, הוא גם מולה. אבל לא, הוא לא דיבר עם העוגה חס ושלום. הוא דיבר עם מי שיצר את העוגה. אז יש לקונדיטוריה לפחות. לא, כבר הוא אמר תודה לקונדיטוריה כשהוא קנה. אבל תודה למי שברא את הקונדיטוריה ואת הבעל הקונדיטוריה. אז מי זה? זה מישהו אנונימי, שמותר לפרסום או לא? כן, כן, זה הקדוש ברוך הוא. הוא נתן את העוגות. באמת, אבל איפה לא ראיתי אותו? לא צריך לראות. יש לך שכל? מה לי, אני, איי-קיו שלי, לפחות איינשטיין. אני אגיד לך את האמת, לא ראיתי כלום. לא נראה לי, זה אחד, מרובה, משהו. אתה לא מאמין? לא מאמין. אני משהו לא, לא מאמין. לא, פה אתה צריך, אתה חייב להאמין לי. אז מה גרמת לו עכשיו? שיחזור לעולם. שהוא צריך להאמין גם במה שהוא לא רואה. כמו שאתה מסכים להאמין שיש לו שכל גם שאתה לא דיבה, אתה צריך להכריח אותו להאמין לך שיש. שיש מורה.